אביגיל, תעבירי לי את הלגו, אני רוצה לעשות פינוי בינוי. אבל אני משחקת בזה. כן, אבל תראי שאני אבנה מזה משהו יפה. ומה אני אקבל בתמורה? זה תלוי בפרויקט. קודם כל, יותר מקום לבובות. אבל יש גם חנייה, תוספת שטח, ואפילו מעלית וממד. אז אני רוצה את הגמד. ממד, אימם, אבל לא בכל פרויקט תקבלי בדיוק את מה שאת רוצה. אז אני אבכה. רגע, רגע. הנה, אם נפנה את הדיירים מהמבנים הישנים ונמקם אותם בצורה טובה יותר, כך יהיו לנו מבנים חדשים וגדולים יותר, מלגו חדש יותר, ולך יתווספו להרמה יותר לגו. רגע, לא יותר מדי, שלא יהיה צפוף מדי. למה הבאת את הברביות? אלו עומדות להיות הדיירות החדשות שעומדות להיות בדירות החדשות שיהיו. ובגלל שהוא יותר דיירים, צריך לדאוג שלכולם יש שירותים. כולם יצטרכו ללכת לשירותים באותה זמן? לא, שירותים קהילתיים. בתי ספר, קופות חולים, גני ילדים. הנה, זה בית ספר. למה אצלי? שימי אצלך. אצלי יש פה קופת חולים. וחוץ מזה, זה בשביל כולנו. בשבילנו ובשביל הברביות. אל תתלשי, צריך לשמור על העצים. טוב בנות, אתם באות הביתה? וואו. עשיתם פה התחדשות עירונית. יפה. בהתחדשות עירונית, מילת המפתח היא איזונים. כשאנו בוחנים את השטח הקיים, חשוב לנו לאפשר סל שלם של תמורות לדיירים. במבנים חדשים, משודרגים, ממוגנים, ולא בהכרח תוספת שטח לדירות. אך יחד עם זאת, לראות את התמונה הכוללת בשכונה ולספק את כל השירותים הנדרשים לתושבים הוותיקים והחדשים. לכל שאלה או מענה, אנו בעיריית תל אביב יפו, כאן בשבילכם.